המתווה לקיצור התורנויות שאנחנו מביאים היום הוא בשורה היסטורית, לא פחות. אחרי שנים של דיבורים עברנו למעשים. עד עכשיו איש לא רצה לגעת בנושא הזה. ברחו ממנו כמו מאש, כי הוא נושא מורכב וסבוך. אבל אנחנו, במקום לדחות את זה עוד ועוד ועוד, כמו שעשו בכל השנים עד עכשיו, עוד פעם, עוד פעם ועוד פעם דחו בלי לשנות כלום, החלטנו לעבור למעשים. והרכבת יצאה מהתחנה. קיצור שעות התורנויות של המתמחות והמתמחים יצא לדרך. למה? כי 26 שעות עבודה ברצף זה דבר שהוא לא סביר. זה לא הגון, זה לא בריא, ואסור לנו לקבל אותו. אמרו את זה לפניי, מה שנקרא, הרבה אנשים, אבל אף אחד לא טרח לעשות עם זה שום דבר, ואנחנו עכשיו עושים. אנחנו יוצאים לדרך עם תוכנית מהפכנית, שתשים לזה קץ סוף סוף. אתמול, במאמץ משותף של שר האוצר ושרת הכלכלה, גם הקצנו תקציב נוסף, מה שיאפשר ומאפשר לנו להגיע לרגע הזה ולהכריז על קיצור משמעותי והיסטורי של תורנויות המתמחים בישראל. עכשיו, כמו שאתם יודעים, אורך התורנויות נובע גם מחוסר בכוח אדם. וכדי לאפשר קיצור תורנויות, צריך להכניס רופאים חדשים שימלאו את המקום של התורנויות המקוצרות. וזה בישראל בבעיה קשה. את ההתפטרות שלהם, 2300. אני לא מבין מה זה יעזור ומה זה ייתן. אנחנו הולכים למהלך של קיצור, זה מה שהם רצו ואנחנו איתם בעניין הזה. אנחנו פשוט מתחילים בהדרגה, כי אין רופאים. ואתה צריך, אתה צריך זמן כדי למצוא את הרופאים האלה, לאייש את התקנים שמתפנים כתוצאה מקיצור התורנויות. אם אדם עובד במקום 16 שעות, עובד 8 שעות. במקום 24 שעות הוא עובד 16 שעות, צריך להביא מישהו לזמן הזה שהוא לא עובד. זה לא שאני שולף אותה מהשרבול, ולכן זה לוקח זמן, וזה בדיוק ההיגיון במהלך. אנחנו מתחילים פריפריה, ואנחנו עוברים לכל הארץ, ואני מבין את התסכול של אנשים. אני גם הייתי רוצה שזה יקרה מיד עכשיו לכולם, אבל אין מספיק רופאים, ואנחנו צריכים לעשות את זה בהדרגה, אחרת פשוט אנחנו נוכל להגיד משהו, אבל לא נוכל ליישם אותו. ואני רוצה שזה ייושם. זה כל העניין. המהלך הזה שאנחנו מביאים כאן הוא מהלך שלם. הוא לא סתם הבטחה שלי ושל שרת הכלכלה לקצר ונדבר. יש לזה תקציב, יש לזה לוח זמנים, וזה קורה. זה מהלך אמיתי שמתבצע וקורה, וזה פעם ראשונה שיש דבר כזה. בסופו של דבר חד משמעי כן, בסופו של דבר הקיצור יחול על כל המתמחים בכל המקצועות ובכל הארץ, כן.